שלום משה, עוד יום, עוד פרק לצדך, מה עוד אפשר לבקש? אם אפשר עם יותר אנרגיות, זה ירים לי קצת. תקשיב, אני, זהו, אין אותי, אני כבר לא מצליחה לקום בפקרים, אני מבקשת להתחיל את שוט הצילום לאחר הצהריים, אני לא יכולה, אין אותי. אנחנו לגמרי ננסה להתחשב לאבא, אבל קודם כל... פתיח! גלקסי טוק, מדברים על כוכבים, בשיתוף סמסונג גלקסי AI. התוכנית האהובה עלייך, רוקדים עם כוכבים, שירדה נראה לי למקום השני האהובה עלייך בתקופה הזאת. כן, אני לא יודעת מי עדיין האהובה עלייך. כן, תקשיבי פלג, מה קרה עם הדירוגים? אנחנו נדבר על זה בדרך. אוקיי, אוקיי, אוקיי. אז רוקדים עם כוכבים עשו ספיישל השבוע, שהרקדנים מקצועיים התחרו כדי להיות מנטור או מנטורית בעונה הבאה, להצטרף לצוות המנטורים שמתלווה אליהם כוכב או כוכבת. ובאמת, אני לא זוכרת שמה, סליחה, רקדנית זכתה, אגב, גם בן זוג שלה התחרה. והוא לא זכה, הוא גם לא יפיל לשלב הבחירת שופטים. זה לא נעים. לא נעים בכלל, וזה פעם ראשונה, אגב, הוא גם, הוא הבן זוג שלה, הוא הפרטנר שלה בכללי בריקודים, הוא גם בן זוג וגם הפרטנר שלה, וזה פעם ראשונה שהם התחרו אחד בנגד השני. זה למה לא משלבים? עבודה. ועבודה. כן, אז זה הוביל אותי לטעות עם טף, האם זה אומר שלא נראה את אחת מהרקדניות המקצועיות הקיימות של העונה הנוכחית, או... לחילופין, שיוסיפו עוד ליוק של כוכב או כוכבת. אם יוסיפו עוד ליוק של כוכב וכוכבת, הנה אני אומרת מראש, אני לא צופה, זה מאוד קשה, די, כמה אפשר? 21 כוכבים היה עונה. מטורף. למה לא 34? למה לא? די, זה ממש מוגזם, ואני ממש מקווה שזה לא, אבל אנחנו כן נוכחנו לדעת שכן היו מנטורים מהעונות הקודמות שלו. שלא המשיכו. למשל, מישל ריאבוי, שהיא לא משתתפת בעונה הזאת בגלל פציעה, מתנאל. מתנאל, נכון. והיו עוד כמה לדעת. כן, היו עוד כמה, אז יש את זה כל הזמן, זה כל הזמן מתחלף. אני רוצה להניח ש... תשמע, העונה היא מאוד ארוכה, צילומים מאוד ארוכים. כן. אז אני מניחה שלאנשים יש מלטמים ואילוצים שהם לא יכולים... ויש כאלה, נגיד מתנה, נגיד עדיף להתמקד בקריירה התחרותית שלו. אז זהו, אז אי אפשר להתחייב לכל כך הרבה זמן לארבע שנים של צילומים, כמו שאנחנו עכשיו רואים. אנחנו עוד רואים את זה פעם בשבוע, פעמים בשבוע, עם כל יום חזרות למשך, באמת, כמה כבר שנים, מתי זה התחיל? ב-2020 העונה הזאת? ב-2012 זה התחיל העונה הזאת? בואי, כבר איבדתי תחושת זמן. לא, כי זה קיצוני ברמות, וזה ארוך ברמות, ובגלל זה גם אני אענה לך על מה ששאלת אותי קודם, אני לא יכולה לעקוב יותר. אבל כבר בשלב הזה זה כבר אמור להיות, זה יותר מורכז, זה גם לא מפוזר קבוצות, זה הבסט של הבסט, ודווקא פה מעניינת אותי דעתך. גם אותי מעניין לדעתי, אבל כבר נשחקתי בדרך. גם גלגל הצלה, ועכשיו עשו עוד פרק של רקדנים מקצועיים. אנחנו באנו לראות רוקדים כוכבים, בלי לזלזל ברוקדים שרוקדים, הם רוקדים מדהים והם מוכשרים אחד אחד, אבל כמה אפשר להוסיף? ועוד דבר, ועוד דבר. נראה לי זה פשוט נותן להם עוד זמן להתכונן. אגב, לא יודע, אם במקרה ולא צפיתם בספיישל, אז הם בחנו גם את יכולות הלימוד של הרקדנים, ו... ובחדר חזרות, רק בחדר חזרות, הבנים רקדו עם לוסי, ואגב, שהיא לדעתי... איך לוסי הייתה? מצחיקה וכיפית, וגם לדעתי, יש לה יכולות לימוד מהירות, נראה לי כזה, איך זה נקרא? אוטודידקטית. כן. נראה לי אחת כזאת, היא נראית לי. והבנות הרקדניות בסטודיו רקדו עם קרוב משפחה של המתמודדים הקיימים. אז נגיד, אח של טל מורד רקד, ולדעתי הוא כאילו לגמרי יכול לפתוח באיזה קריירה דוגמנות. גם חתיך כמו? כן, הוא כזה פריטי בוי כזה. אוקיי. אבא של רומי פרנקל הוא דמות, תקשיבי, וואו, ההורים שלה מתוקים ברמות, אבל בגלל זה יצא להם ילדה מתוקה. ואבא של ירדן ג'רבי, ואני לא זוכר מה היה עוד מישהו שזה. אבל כאילו זה היה מגניב, זה היה חייזה. זה חמוד, אולי אני אצפה, אבל אני רוצה להגיד שאני, אתם יודעים באיזה רבק אני נכנסתי לעונה, ואני ראיתי כאילו כל פרק, ואני דירקתי כל פרק, ואני לא פספסתי כלום, לא פספסתי שנייה, ואני בן אדם שאין לו סבלנות, נגמר לי סבלנות. באמת אני אומרת, אי אפשר, זה כבר ארוך מדי, אבל אני רוצה להגיד, כן. בהקשר לאולימפיאדה, שכאילו, מדליות וזה כן. וזה וזה, אז כל הכבוד להם. כל הכבוד להם, וכל הכבוד להם שהם לועקו לעונה הבאה של רוקדים כוכבים כבר. אז זהו, אז באמת, את מי מהם היית רואה בעונה הבאה? אני חושבת שפיטר פלצ'יק יהיה. אז אוקיי, אז אני יש לי שני שמות, שם אחד, שני שמות, כן. פיטר, כי הוא באמת כזה גם סוג של כבר סלב בשום קשר. נכון, כן, כבר מי בעוד מועד, נכון. ומרגיש לי שאני לא יודע אם זה יהיה בעונה הבאה, אבל אולי אפילו עוד שתי עונות, רז הרשקו.
לא חושב. היא הכי דמות ריאליטי מגניבה. היא מצחיקה. מנתניה, אתה יודע. אני ראיתי אותה בפודקאסט השני שלי, והיא ממש מותק וכיפית, והיא כזה, היא גם מתלהבת מכל ה... מתלהבת בקטע טוב, מכל ההתרחשות וזה, וכאילו כמו, כמו מישהי שפתאום נהייתה בפרונט כזה, וכזה, לא יודעת, כזה, והיא ממש כיפית, אני ממש אוהב אותה, היא גם מדברת יפה. אני לא יודעת אם זה, אולי ארטיום. אבל הוא כאילו, הוא כאילו אלכס שטילוב, אבל יותר כזה... סטיף. כן. אני הייתי שמחה, לא בגלל ש... את יודעת להגיד שם משפחה שלו? סליחה שאני קוטע אותך. לא, אין שום סיכוי. אז אני יודע, למדתי בסופש. דולגופיאט. עכשיו גרמת לי להרר בעצמי, דולגופיאט, נראה לי. דולגופיאט? כן, משהו כזה. אוקיי. אני הייתי שמחה אם הם היו מגוונים את העונה הבאה, וכאילו, בגלל שהעונה באמת היו שלוש מדליסטים אולימפיים, נכון? היו שלושה? שלושה, כן. שלושה, סליחה. אז הייתי שמחה אם לא היה בכלל, כאילו, בעונה הבאה. אבל כן הייתי מכניסה אנשים מעולם הספורט, אבל כזה, אמרתי את זה בתקליק שלי, נגיד. כאילו כדורגלן או משהו. מאור בוזגלו, כזה. אבל לא מרבוזק, לא כדאי, כי אם כבר היה בזמן מסכה, בא לי ליוקים שלא היו, אירן זהבי כזה, נגיד. לא הייתי עם ספציפית אירן זהבי, אבל משהו מהעולם הזה, אוסקר גלוך כזה, נגיד. סתם זרקתי, לא יודעת. אני מעלי ולכוכבי כדורגל, אני לא יודעת. בהקשר ל... וכוכבי טיקטוק, אגב, לא היה. בסדר, אתה יודע שעדן דניאל גבאי עשה אודישן ולא התקבל? אבל גם רומי עשתה אודישן לעונה שלפני ולא. נכון, לא, אני חושבת שמתי שהוא יהיה כוכב רשת ש... צמח מהטיק טוק, לא מישהו שהוא טיק טוקר, כאילו... אבל נגיד אורל צברי היה כביכול על התקן הזה, אבל... שכוכבשת, גם דני גרינברג בא מהזאת. בשלב שכבר לא היה... כן, אבל היא גם לא כוכבת, את מבינה, כאילו היא לא באה משם. נכון, אבל היא כאילו היום בתקן שלה היא כן משפיענית. של משפיענית, כן. נכון? כן. אז בטוח יהיה משהו כן מה לעשות, זה חלק מה... גם בזמר במסחר ראינו את קווין רובין לצורך העניין. נכון. זה קיים, זה בינינו, כאילו אי אפשר לזה, אבל לא מישהו שהוא פיור טיק טוקר. כן. אז באמת אני ממשיכה בהקשר, אמרת, הריאליטי השני אהוב עלייך. כן, שעכשיו הוא הראשון אהוב עלייך. אני חוזרת לראשון אהוב עלייך. אוקיי, הבנתי את ההקשר שלך, כן, סליחה. מרוץ למיליון, אני רוצה לציין לשבח את הריאליטי הכי מעולה שיש. אוי, רציתי לעשות קישור אחר, רציתי להגיד לך, אפרופו רוקדים, אתה ראית את המשימות ריקודים אתמול במרוץ למיליון? אז אני כבר אגיד לך שעדיין לא השלמתי את הפרק. אז תשלים. אני אשלים אותו. אז תשלים. אין, זה ריאליטי מעולה. אני גם, אני אוהב. כל פרק מחכה בשקיקה, וזה, אני כאילו, אני בחיים לא ראיתי רוקדים. מהמתמודדים, מהצמד אהוב עלייך. ספיר וליאור. אוקיי. כי אני אוהבת בספיר כבר שנים, אתם יודעים את זה. כאילו, כבר, באמת, אני הכי אוהבת את זה בעולם, ספיר וליאור, אבל אני אוהבת מאוד גם את אן ולי, שהם בעיניי הפתעת העונה. בגדול, אני רוצה כן לציין לשבח את הליוק. אין אף זוג שהוא בלתי נסבל. נכון. כולם מדהימים. נכון, אין זוג שאמרתי, וואי, שיעוף הוא כבר. לא, כל זוג שכאילו, שיעוף, גם, כאילו, שאף, אבל גם שיעוף, אני אתבאס. גם אני, כן. אז כל הכבוד על הליוק, אחלה ליוקים, ואני אוהבת גם את אנבלי ושר ויפתח, זה השלישייה שלי. כן. אני מאמינה שזה גם יהיה דומה, כאילו, ההרכב הזה יהיה דומה למה שיהיה בגמר, אתה מבין? כן, למרות שזה פתאום נורא דינמי, לא יודע. כן, זה יכול להיות נכון. דילמה שעלתה בפרק של אתמול, שלא ראיתי, אבל ראיתי את הצעה. למי היית שמה עצור? לראשונים או לאחרונים? אז דיברתי על זה אתמול עם חברה שראינו ביחד את זה. חד משמעית לאחרונים. אין שום... חוץ מלהגיע אולי לפני הראשונים, שזה סבבה, כאילו תגיע מקום ראשון במקום שני, או שני במקום שלישי. זה עדיין יכול לשים אותך במקום של סכנת הדחה, אם אתה תשים את החזקים, לעומת אם תשים את החלשים ותעכב אותם, ואז הם בטוח יהיו. מצד שני, כאילו, אני מאוד בדעה הזאת, ואז קראתי שמישהו הגיב לבטלת קורסה, אבל זה אומר שאתה מחזק את החזקים באיזשהו מקום, והם מגיעים איתך לגמר. יש בזה, אבל אתה מקסימום יכול להוריד אותם במקום שני לשלישי. כאילו, אני לא רואה איך זה... טוב, לא יודעת. אני הייתי פועלת באסטרטגיה, לפחות בהתחלה, של להדיח את החלשים. נכון. כן, לא, יש בזה מנגיון, במיוחד אם אתה ממוקם גם באחרונים, אז בכלל. נכון, בדיוק. טוב, בסדר, דיברנו על זה, ריאליטי נהדר, ממליצה לצפות. אני הכנתי לך חידון. כן, יאללה, לכי על זה. לא חידון, אז אין מה אתה יודע על העונה ומה אתה לא יודע על העונה, אלא משהו יותר כיפי. אוקיי. אוקיי, אתה מכיר את סוגי המשימות וסימני הדרך שיש במאות? כן, מחסום, דוקרם, לננה, כן. יפה. אז אני רוצה לשאול אותך. כן. את מי מהזוגות הבאים? למי מהזוגות הבאים היית עושה פרסה ומחזיר אותם to be together? למי היית עושה פרסה? הבנת את ה... ג'וס, כן. הבנת את ה... לכי על זה. ציל הדרך. אחד, נועה ומרגי, שתיים, סטטיק ובנל, שלוש, יהודה ושלומית, יהודה והמנחה, ארבע, תום וגל,
תום חיימו וגל גברם. רגע, אני לא זוכר כבר את כולם. או חמש, אחר, אוקיי. אחד, נועה ומרגי. נועה ומרגי. שתיים, סטטיק ובנאל. סטטיק ובנאל. שלוש, יהודה ושלומית. יהודה ושלומית. ארבע, תום וגל. חמש, אחר. נועה ומרגי. עוד פעם. נועה ומרגי, סטטיק ובנאל, יהודה ושלומית, תום וגל. אם יהודה לא היה עם דנה, אז יהודה ושלומית. שכחתי שיהודה עם דנה, אני מודה. אתה יכול לקחת את הזמן לחשוב על זה. אני רוצה להגיד נועה ומרגי. לא, אבל הוא אימנה. לא יודע. לא, אז אחר. אחר, מי? אבל אין לי זוג אחר להביא לך. אני אגיד אחר. וואו, רגע, מי היו ביחד? לא היית מחזיר את סטטיק ובנאל? אבל כאילו סטטיק, אני חושב שהרבה בא לידי ביטוי. נכון, אני מסכים. אגב, אני לא הייתי מחזירה את סטטיק ובנאל. אחר, וניתן לצופים לחשוב ולהגיד לנו. כן, תכתבו לנו, תכתבי לו אתם. שאלה פתוחה. כן. קיצור דרך. למי היית מקצר את הדרך בקריירה, וישר מקפיץ אותו להיות A-list. אוקיי. רק שאלה פתוחה, אוקיי. כן. וואו. בטוח יהיה לך שם. כמו שאני מקווה אותך יהיה לך שם. כן, אני, משהו שלא יודעים עליי, אני קשה לי עם שאלות של לדוג משהו. מה? הייתי בטוחה שאתה תהיה מעולה בזה. רגע, זה יבוא לי. אימאלי, ממש אליס, זה גם יכול להיות מישהו שכן מצליח, אבל הוא עדיין לא עכשיו הכי טופ. יש לי שניים. אוקיי. לא, יש לי יותר. תגיד שאתה שניים, שאלו לך. לא, רגע, עכשיו אני טועה. תגיד שאתה שניים. אוקיי. רגע. פיליפ שאולוב. אוקיי, ידעתי שתגיד את זה. ואני מתלבט בין אמא אלפי לבין תאיר בוחבוט. נייס, אוקיי, בסדר, אני מקבלת את שלושת השמות. עצור. כן. את מי היית עוצר? מי מגזים? אוקיי. אחד, דודו פארוק. אוקיי. שתיים, אורן לב. אוקיי. שלוש, סתיו קצין. ארבע, נדיר אליהו. נתתי לך שמות שהם כאילו לא... כן. בכל אחד מהם יש משהו שעצור, תגיד מה אתה שומע, אני אגיד לך כל אחד, על כל אחד. דודו פארוק. אוקיי, דודו פארוק, אז כאילו בהתחלה שלו כבר זה הייתי אומר לו עצור, אבל עכשיו זה כזה כבר כאילו באמת כזה, אוקיי, כזה. אוקיי. אז נגיד, אני מוריד אותם הרשימה של העצור. אוקיי, אורן להב. אורן להב, כן, כי איפשהו באמצע לעצור, כי אני לא רוצה, כי כבר... זה כבר על הגבול הדק של בין לצחוק עליו לבין... לצחוק איתו. איתו, אבל כבר הוא מודע לזה, אז כאילו, אז אני לא יודע, אז כאילו, כל עוד הוא באמת מודע ויודע לקחת את זה עם עצמו ב... הבנתי. אז כזה. אוקיי, סתיו קצין. סתיו קצין, לעצור ולעשות שינוי פאזה לגמרי, כי זה כבר לא עובד, ולצערנו נאבד המומנטום, כי כשהם יצאו, אז הכל השתנה. אז נכון, כאילו, אוקיי. כזה. ארבע, נדיר אליהו. האמת שדווקא גם נדיר אני לא הייתי... לא הייתי יוצרת בכלל. כן, כן, גם כן. אני לא, אני חושבת שהוא הוא כאילו, כל התרחנות שיש בעולם, אז הוא מוריד את המפלס. כן, של, כן. מפלס התרחנות, תמיד? כן. הוא כאילו מחזיר אותנו מתחת לממוצע של התרחנות. אני אוהב, אני אוהב. אני גם אוהבת. והאחרון... הכנת לך דוק רב. כן, אמא. מה היית מעדיף? לראות הופעה של שלמה ארצי בקיסריה, או אבי אברומי באחד שלמה? שלמה ארצי ב... בקיסריה? רגע, עוד פעם. שלמה ארצי בקיסריה, כי זה כזה מיתולוגי, זה כאילו, וואו, זה כאילו נחשב כזה, כאילו זה קלאסי. אוקיי, אנחנו לא מחפשים פה תשובות, כי זה דוק רב זריז, בסדר? אוקיי. שלמה ארצי בקיסריה, או יגיל אושרי ברדינג 3. שלמה ארצי בקיסריה, אבל אני אוהב את יגל, זה לא קשור. אוקיי, בסדר, לא ביקשתי בכלל להרחיב. שלמה ארצי בקיסריה או עודד פז והכזדות באנגר 11? עודד פז והכזדות באנגר 11, חד משמעית. אני מכירה אותך כל כך טוב. עודד פז והכזדות באנגר 11 או עדן בן זקן באצטדיון טדי? עודד פז והכזדות. ידעתי שתגיד את זה, עודד פז והכזדות או הופעה של מרגי בברבי? עודד פז והכזדות. עודד פז והכזדות או אוזונה בלייף פארק. עודד פז והכזדות. אתה יודע שאני ויקיר הכרנו בהופעה של אוזונה בלייף פארק. אתה יודע שאני לימדתי את אוזונה לשיר תיק קטן? אני יודעת את זה, אני לגמרי יודעת. בית ברולטה. אני לגמרי יודעת את זה. אגב, זה היה קרטי, כאילו נכנסתי להופעה בקרטי שקיבלתי מכם. אתה יודע את זה, נכון? אוקיי. אנחנו בעודד פז והכזדות באנגר 11 או נוקרל בפארק הירקון. עודד פז והכסדות. וואו, עודד פז והכסדות. אבל גם נועה. לא, אתה כבר אמרת. לא, אבל כאילו... טוב, לא יודע, איפה שם. אוקיי, עודד פז והכסדות או אושר כהן במנורה?
אושר כהן במנורה. וואו, הפתעת אותי עם התשובה. הוא פשוט הרשים אותי ממש בהופעה. נכון, אני מסכימה. אושר כהן במנורה או אייל גולן בבלומפילד? אושר כהן במנורה. אושר כהן במנורה, או עומר אדם בסמי אופר? רחוק לסמי אופר. אז תגיד. תגיד, אל תתבייש. אבל... תגיד, אל תתבייש. אפשר, את יכולה לעשות את זה עומר אדם בפארק הירקון? לא. אבל אני לא יודע, זה קשה. אושר כהן. וואו, אוקיי, אז אושר כהן הוא המנצח שלך. כן? כן? אבל זה גם עודד פז והקסדות. כן, זה היה כזה, זה, אני ממש הופתעתי שבחרת את אושר על עודד פז, שאתה יודע. פשוט ממש התרשמתי כאילו בקטע וואו. אני גם, אני איתך. ואיזה כיף שלא צריך לבחור ואני יכול ללכת לכל כסף, איך היה, נכון זה היה טוב החידון? כן, יפה, פלג, אני אתן לך לכתוב את התוכנית בכל שבוע. לא תלה, יאללה. אנחנו ממש זנחנו את הפתיח של הנושא הגדול שלנו. אי אפשר כל שבוע לדבר. כן, נכון, אבל אני אעשה את זה סתם בשביל הסימבוליות. אוקיי. תי. סתם, 3-4 ו... טי, יופי. אז השבוע נחשפנו לריב שהתעורר בין המשפחות של פרידה ודי-ג'יי. עדיין לא היה. כן, זה משהו סתם. עדיין לא היה. הצד של פרידה הלכו לצעוק לה מחוץ לבית בגבעת הצעקות, להתרחק מדי-ג'יי כי הוא הורס לה. זאת אומרת, לא יצאו נגדו, פשוט אמרו כי הוא הורס לה. והצד של די-ג'יי לא אהבו את זה בלשון המעטה, ובין שני הצדדים התפתח כאיזשהו ריב בהודעות שהתפרסם וכו'. וכזה תקפו אחד השנייה. מה דעתנו? מה דעתך על הזוגיות הזאת? הוא הורס לה? הוא לא הורס לה? קצת, מההתחלה נראה לי שכזה כולם היו בראש של אלווי שפרידה לא צריכה את הזוגיות, כי היא כל כך טובה בפני עצמה. וגם רואים כזה שדי-ג'יי הוא קצת פלייר? אוקיי. אז אני אגיד מהחוויית צפייה שלי, שבאמת פרידה היא קצת שונה מפרידה לבד, והיא גם קצת, אבל אני רואה שהיא מודעת לזה, כי כשצעקו לה את זה, היא בבית הלכה ואמרה כזה, מה, אבל זה כאילו, רואים שאני השתנית, כאילו מה, רואים שאני משוגעת יותר, כזה. היא, אוקיי. אז כאילו זה באמת מוציא את הצד, פרידה, מה את עושה? כזה. ומצד שני, אני לא הצלחתי לפצח את די-ג'יי, כי מצד אחד אני אומר, אוקיי, הוא בא כאילו מוכן, וכולם אומרים, בוא נע, רגע, זה שהוא לא רוצה לנשק אותה, כדי שנשחק את זה, אולי הוא לא רוצה כאילו באמת להתקדם איתה, אבל כאילו אנחנו יודעים שכן קרה משהו מחוץ לבית. ואו יש עוד צד, שזה הצורת דיבור שלו, שזה פשוט מרגיש לי שזה הווייב של הבן אדם, זאת אומרת שזה כזה נכון לראה משחקי כזה, יואו, פרידה, מה את עושה? כזה, וזה כאילו הוא, זה כמו אבא שלו פשוט. אהבתי את זה. זה נכון, הוא מחלק את זה למקטעים כאלה. אז אני לא הצלחתי להבין אותו באמת, ולא הצלחתי להבין אם הוא רוצה אותה באמת, או שזה באמת לצורך המשחק. אני רוצה להאמין שזה באמת מכוונות טובות. אגב, אני לא יודע אם נחשף לזה, אבל הייתה סצנה כל כך מצחיקה בפרק של מוצ"ש. וואו, אני לא הצלחתי לצחוק. הם ישבו כזה בחדר, כולם. לא כולם, כאילו חלקם. היה בהרכב נראה לי נועם, לדעתי גם חיים, פרידה ואדר, ודי-ג'יי. ואז איכשהו עלה לנושא, מה, כאילו, אתה הכרת את אדר לפני? כן, כזה, הכרנו כזה בגיל 16 וזה. ואז נראה לי נועם שאל, והיה משהו רומנטי? או שפרידה שאלה? נועם נראה לי שאל, היה משהו רומנטי, ואז אמרה כזה, אדר אמרה, בכלל לא. או שדיג'י אמר בכלל לא, ואז פרידה אמרה, בכלל לא, ואז הם מסתכלו אחד, והדר מתפוצצת מאחורה בצחוק, בכלל לא רומנטי, כאילו מפה לשם, כאילו הם קלטו שהיה איזשהו עניין, שהוא לא רומנטי, אבל בעולמות. בסדר, אבל בגיל 16. כן, אבל לא, זה היה מצחיק, זה היה ממש מצחיקה. טוב, אבל בקשר של פרידה, אין לי מושג, כאילו, כיף לי שכיף לה, וכיף לי שהיא כאילו... לא יודעת, אני חושבת שזה מיוחד, כן, כאילו חבל, כן, כן, כן. אבל אני עדיין רוצה בניצחונה. גם אני, לא, גם אני. אגב, כאילו גם לא יהיה לי אכפת אם אדר תזכה. לא יהיה לי אכפת, כן, אני לא מאוד מושקעת בעונה הזאת, אני נכתבת. שילה ואמילי? אוהבת. אני, הם, הם כאילו הרבה יותר מתאימים. זה כאילו, הדעה לא פופולרית, אני לא יודעת אם מתאימים, תשמע, הזוגיות לא יצא מזה חתונה כן. בילדים, אבל... הם יותר עובדים לי מאמילי ועידן, כי מרגיש לי שעידן... סליחה שאני אומר, אבל מהצד, היא לא נראית לי בכלל, עם שלו. כן, אם אתה שואל אותי טים עידן או טים שילה, אז אני בטים של שילה. כן, למרות שהוא בכלל לא רוצה אותה, כאילו... כן, בסדר, אבל גם, בסדר, תשמע, הם צעירים, מותר להם גם לעשות טיזינג ופלירטינג, זה בסדר, זה מותר. כן, זה מותר ככה. זה יפה אגב. זה יפה אגב. זוג שהיית רוצה לראות בבית? אין.
אין. הייתי אומר משהו, אבל זה אופת. אני אגיד לך זה אחר כך. אוקיי, בסדר, כרגיל. טוב, עוד משהו שכרגיל, יש לנו את הפינת הבינה המלאכותית, ואחרי כמה שבועות שזנחנו את השימוש בצ'אט GPT שלנו, ודיברנו בנושא הכללי של בינה מלאכותית, הפעם יש לי שאלה לשאול את הצ'אט GPT, וואי, למה היססתי? תורה, מרוב שלא דיברתי על זה. צ'אט GPT, כי נורא היססתי, כי לא דיברתי על זה ים זמן. ואנחנו נעשה זאת, אני אקח את המכשיר גלקסי, היה מושלם שלנו, ואני אשאל ככה כמה שאלות. בעבירת האולימפיאדה, אני רוצה לשאול את הבינה המלאכותית, מי המדינה שסביר להניח שתקטוף את הכי הרבה מדליות באולימפיאדה השנה? ישראל. אמן. אז ככה כבר כתבתי את השאלה פלג ככה בזמן שנמנע, סתם הכנתי את זה מראש ובוא נראה. וואו, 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 יש פה ממש פירוט. אוקיי, סביר להניח שארצות הברית תהיה המדינה שתקטוף את הכי הרבה מדליות באולימפיאדת פריז 2024. התחזיות מדברות על כך שארצות הברית תזכה בכ-123 מדליות. באמת? כן, כולל מספר משמעותי של מדליות זהב. סין צפויה להגיע למקום השני עם כ-89 מדליות. כמה סוגי ספורט יש? אבל תחשב שבכל, זה יש אחד שתם, הבנתי אותך. בעוד בריטניה וצרפת גם אין צפויות להצליח היטב, עם צרפת המערכת שמתקווה לזכות ביותר מדליות זהב מבעבר. אוקיי, בוא נשאל, מה לגבי ישראל? אפילו לא ברשימה של העשירייה הפותחת. הצחקת אותנו, סתם. אוקיי, זה גם כותב לי מי לדעתו יזכה. אוקיי. ישראל שלחה לנבחרת מגוונת וחזקה לאולימפיאדת פריז 2024 עם ציפיות להביא הביתה 4 או 5 מדליות. מי מספר להם שהבאנו יותר? 4 או 5 מדליה אחת. מדליה אחת? נכון, אימאלה, סליחה, זה לא קורה לי בדרך כלל. הסיכויים הגבוהים ביותר הם בתחומים כמו התעמלות קרקע, ג'ודו וגלישה. בין הספורטאים הבולטים, ארטיום דולקופיאב, זה הצלחתי להגיד מקודם, זה היה בת פעם אחת. דריה אטמנוב, ענבר לניר, שמת זה, שרון קנטור, סליחה. כן, היא גם... ואבישג סמברג. וואו! כן. זה יפי, שאני הגשתי לפרס בטקס נהל. נכון, יור, שכחתי. נבחרי... איך לא הקפץ את זה כשהיא... היא לא זכתה. זה לא היה, סליחה. המוח שלי באולימפיאדה... מי מספר לך? המוח שלי באולימפיאדה הזו, ככה זה... אז וואו, בינה זה... מרשים. למרות שכאילו ישראל הביאה יותר, אבל אני שמח ש... היא ידעה יותר ממני. נכון. הרבה יותר ממני, בטח שבאולימפיאדה. אבל זה כן, גם תכף לראות את הנתונים שהיא חושבת וזה, ולהסיק מזה כל מיני מסקנות לכאן או לכאן. נכון. מה שנקרא. טוב, פלג, הבינה המלאכותית האנושית שלנו זו את. כן, ממש. וכמדי שבוע. ברור. כן. כמדי שבוע אנחנו ניתן לך לזהות את הסלב, או הסלב בריטאית שעל הקו, עם הורים שלך, האם תצליחי הפעם? לא. בואי נבדוק, let's talk. Let's talk. היי, כאן פלג, אני לא יודעת עם מי אני מדברת, אני צריכה לשאול שאלות ולנחש. קדימה. אני מדברת עם שחקן. נכון. אני מדברת עם זמר. לא. אני מדברת עם יוצר תוכן. לא, לא ממש. לא. אנחנו מכירים? יצא לנו להיפגש, כן. אוקיי, אמרנו שאתה זמר? לא, הוא שחקן. שהוא שחקן, סליחה. שחקן, לא זמר. שחקן. עדיין לא. אתה ראפר? הוא לא זמר. בסדר, אבל אולי הוא ראפר, זה לא אותה קטגוריה, מה אתה רוצה? וואי, הייתי אומרת שאתה סטילה, אבל אתה לא. וואי, אני יכולה להבין. נכון. אתה מעל גיל 25? לא, מתחת. מתחת גיל 25. אתה, יצא לך לשחק בסדרות נוער? יצא לשחק בסדרות נוער, כן. שיחקת בסדרת נוער דמות עם השם שלי? לא. לא, הוא גם היה כבר, מי שאתה מדברת עליו. מי, אורי ביטון? כן, הוא היה כבר. בפרק שאת לא היית, נראה לי לילך הייתה בזמן.
וואי, כבר שתי... חשבת אני אורי ביטון. היי, אחלה אורי ביטון. אחלה אורי. זה אומר שהוא מכיר את אורי ביטון, רגע, שנייה. שיחקת בסדרה עם אורי ביטון? לא. לא. אתה בזוגיות? כן, כן, אפשר להגיד. אפשר להגיד. אז זה אייטם. אפשר להגיד. אנחנו מגלים את זה פה בפודקאסט. זהו, זה לא מתוקשר בגלל זה. אימא, אני כאילו מכירה את הכל. מלא מעריצות מתאכזבות עכשיו. זה מה שאני אגיד. את מכירה את הכל. ברור שאני מכירה את הכל. השתתפת בתוכנית ריאליטי גם? לא. לא. לא, לא, לא. יצא לנו להיפגש כמה פעמים גם אמרת. אתה מתחת לגיל 25 ואתה... אפשר להגיד שאתה בזוגיות. רגע, רגע, שיחקת ב... שיחקת ב... שיחקת בסדרה של כאן 11? נכון. נכון. לא, זה לא היה מכוון למשהו, זה היה שאלה רנדומלית לחלוטין. וואו, איזה מלקים. זה, זה פלג, זה ממש קל, תחשבי על הקול שלו. אני מכירה את הקול, אבל... אתה... יש לך קשר גם למישהו, כאילו, למישהו מהמשפחה שלך הוא גם מוכר? כן. אתה קשור ל... כאילו, יש לך שושלת של שחקנים? מה יש לי? כאילו, כל המשפחה מתעסקת במשחק, או שזה תחומים אחרים גם? לא, רק משחק ולא כל המשפחה. יש לי, אתה יודע מה יש לי בראש? ביפ, ככה. יש לך ביפ? כן. את רוצה רמז? כן. גם הקרוב או קרובת המשפחה שלו שיחקו בסדרת נוער, אבל לא רק. לא עזרת לי. והקרוב או הקרובה עלו לכותרות שבוע שעבר. בזכות עדכון משמח. לא, חיים. כאילו, בוא. אתה מעל גיל 20? אני מעל גיל 20, כן. את התבאסי כשתגלי בי זה ואת לא תרגישי שזה נמתח כמו מסטיק. אני כבר מתבאסת, חיים. רגע, שיחקת בסדרה של ערוץ הילדים? לא. לא. שיחקת גם בסדרה שהיא למבוגרים? נכון, בעיקר מבוגרים. בעיקר מבוגרים, אוקיי. שיחקת חייל? כן. הבן אדם שאתה קשור אליו היא אחותך כאילו? נכון. אז אתה בן סולטן. נכון. יש, יש. לקח לך זמן, פלג, לקח לך זמן. וואו, אני הכי מתבאסת, אני הכי מתבאסת. שלום בן, מה קורה? בסדר גמור, מה נשמע? יש מלא מעריצות שהתבאסו עליך שם, וואו, מלא. אז קודם כל אני אגיד בן, אנחנו כבר מקבלים, נראה לי כבר, מאז שחזרנו עם הפודקאסט, אנחנו מקבלים בלי הפסקה בקשות, מים בן סולטן, מים בן סולטן, אז הנה בבקשה, גם הייתה מעריצה ספציפית שביקשה כל פעם, אז הנה, עשינו את זה, כן, כן, תקשיב. יאללה, קדימה, אנחנו פה. אני המעריצה הספציפית שביקשה כל פעם. אז קודם כל, בן, רצינו לשאול, איך אתה, אני כל פעם מראים לך על זה, ואני לא רוצה לעשות לך עין, אבל אתה באמת, כאילו, בבין השחקנים, שפשוט לא מוסיקים לצלם כמות גדולה של פרויקטים. חמסה, חמסה. חמסה, חמסה, חמסה. ברוך השם. אז האם זה מעמד יותר מלחיץ, או אתה מצליח ליהנות גם מהרגע? אני חושב שזה שילוב, זה גם מאוד מאוד מלחיץ, אבל גם בסופו של דבר, אני עושה את מה שאני עושה כדי ליהנות, אז אני גם מצליח ליהנות מהרגע. חדש מאית. זה כזה ביניים.
אז אני גם חייב להגיד, יכול להיות שגם דיברנו על זה בעבר, כאילו מרגיש לי שלמרות שכביכול על פניו היה קל למתג אותך כאח של, אצלך זה כאילו עבר... לגמרי, לגמרי, נכון, כאילו, אני מסכימה. אני לא חושב שלרגע לא התייחסנו לך כאח של, וכאילו... חוץ מעכשיו ברמזים. עכשיו ברמזים, כי אין ברירה כזה, זה. אבל אתה מרגיש את ה... שכאילו זה פסח עליך כל העניין הזה של הטייטל, לפעמים גם מעצבן, כאילו, אני יודע שזה לא מעצבן בפועל, כי איך אותך וזה. לא, אבל אתה יודע, כאילו, שאתה יודע, שזה רק כל הזמן כאילו מציגים ככה. כן, אני מרגיש את זה, ואני חושב שאמרתי זה פעם בראיון, אבל אני חושב שהסיבה לזה היא נטו פרגון, היא נטו כי אין בינינו את ה... אני לא רוצה להיות אח של ואני לא... כאילו נטו אני מפרגן לה והיא מפרגנת לי בכל הלב, ויש את, את האחוות אחים ההדדית הזאת, כן. ובגלל זה זה כאילו אפשר לכל אחד... לא לכל אחד, היא הייתה לפניי. אפשר לי ללכת לדרך אחרת, כאילו לדרך משלי. כן, אפרופו פרגון, פרגנת לה על החיסול שבוע שעבר? עד מה זה פרגנתי? ברור. יצא לך לקרות לאות. יצא לך לקרות לאות, זה מצחיק. עד לא שבועי. אני יודע שזו שאלה ששאלים אתכם כל הזמן, אבל מתי הסדרה איתה, או אפילו עם מאור גסחה? מתי איתה הוא אמרה, וואי, תקשיב, זה חלום. שואלים את זה, ואני כל פעם אומר אותו דבר, שמישהו ירים את הכפפה כבר, ויכתוב לנו תפקידים. הנה, תכתוב גם אתה, אולי נגלה לראות כישרון שלך. אבל רגע, שנייה, אתה כאילו הולך, אתה שואל את השאלות שהם אובייס לי, שואל את בן, רגע, אתה חשפת זוגיות שנייה בזה, בוא רגע. נכון, נכון, נכון. אז תספר, כאילו מה... זה עוד לא מתוקשר. משה, איך אתה פוסח על זה? לא פוסחת, אני בניתי את זה שירגיש בנוח, ככה עובד זה כללי רעיון. יש משהו, יש משהו טרי כזה, יש משהו חדש. מהתעשייה או? לא, לא מהתעשייה, את האמת. לא מהתעשייה. אתה לא שמעת שהוא אמר שהוא רוצה בחורה טוב ומבית טוב, לא מהתעשייה. אפשר לשלוט במי מתאהבים גם. נכון. לא, אבל אז גם אמרתי שיש משהו, פשוט עוד לא רציתי לפרסם, אבל כן, יש משהו חדש כזה. אני מצאתי כותרת לפרק. בן, אנחנו מצטערים אותה קליק בי שלנו. נבחרת. מחויבות אלה סתם. אגב, דיברנו פה, האמת שעסקנו לא מעט בריאליטי במהלך הפרק, ורצינו לשאול, האם היית רואה את עצמך מתמודד נגיד באיזה רוקדים כוכבים? שמע. על פניו חד משמעית, כן? אבל אני כל כך לא יודע לזוז, אני לא יודע, אני כל כך עקום שלא נראה לי כרגע, אלא אם כן פתאום אני אקבל כוחות על או משהו, כי מה שהם עושים שם זה מטורף. או מורה טובה. או מורה טובה. איזה ריאליטי כן היית רואה את עצמך עושה? עוקדים עם כוכבים. מה קרה? אולי הייתי הולך על... המרוץ למיליון. ועם מי? עם מי? לא יודע, זה שאלות כבר קשות. עם אורי ביטון. עם אורי ביטון, כן. בן, עכשיו חזרת האמת מצילומים בגיאורגיה במשך חודש לפול ספיד 2, נכון? נכון. איך החוויה של לצלם ממש כאילו עונה שלמה הפעם בחול? וואי, היה מטורף את האמת, היה באמת באמת מטורף. בגלל, בזכות האנשים, זה לא פשוט להיות חודש לא בבית ולא בסביבה שלך ולא לישון במיטה שלך ולא לאכול את האוכל שלך וכזה, אבל היו אנשים כל כך טובים וכל כך כיפים ועברנו את זה והיה חוויה מטורפת. אין על מאור טייב, זה השם שלו שם. מאור טייב, מאור, זה כבר לא טייב, זה הלוי. זה הלוי? שינו את זה בסוף? אני אותו קובע טייב, בסינופסיס של עונה אחד. נכון, נכון, לא, שינו את זה להלוי. וואי, וואי. יותר מתאים לו טייב, אני חייב להגיד. למי הכי התחברת מהקאסט ככה? מי נרקם קשר שהוא קצת יותר מהשאר? יש לי, אחד החברים הטובים שלי שם, זה יונתן וילוז'ני. אז אנחנו כזה, גם מהעונה הראשונה, אנחנו שמרנו קשר מהעונה הראשונה עד עכשיו. אז היה לי שם, אבל כולם, כולם שם, באמת, כולם חמודים בטירוף. אפרופו עונות, יהיה מגף 2? שמע, אני מקווה, כאילו, יש שמועות ויש דיבורים, ואני לא יודע בעצמי,
אבל הלוואי. חייבים. הייתה סדרה מצוינת ברמות. סדרה מעולה. מעולה ולא מעט בזכות השחקן הראשי שבו. מי זה? מי זה השחקן הראשי? אחד מוכשר כזה. מי זה? לא, אני לא מכיר. צנוע שכזה. סתם, אבל בינינו אנחנו באמת חייבים להגיד לך ש... אני מחמיא לך על זה כל הזמן, אני גם תמיד חופר לך על זה בפרטי, אתה באמת מהכישרונות המטורפים והטבעיים באמת. נכון, אתה עושה עבודה מדהימה. ואתה באמת עושה עבודה מדהימה. ואתה גם בוחר פרויקטים שהם נכונים ושכאילו מתאימים לך ברמות מטורפות. ואני חושבת שאפשר להכתיר אותו כאליל הבנות החדש? כן, התפוס החדש. התפוס החדש. אליל הבנות, התפוס החדש. התפוס החדש. כן, מה לגמרי? זה מיכל. כן, אין תלונות מה שנקרא. אבל באמת אנחנו מכנים לך שגם תמיד תישאר ככה עם רגליים על הקרקע כמו שאתה עכשיו, עם הצניעות שיש לך, והצחוק והכלילות, ואתה כאילו גם אתה משדר נורא נגישות לדעתי למעריצים, ומכל זה הם כל כך אוהבים אותך ודרשו אותך גם איתנו פה. אמן, אמן, איזה כיף. אנחנו מלא בהצלחה ואנחנו אוהבים אותך מאוד. אני באתי לאחל שלווה שנראות לך בקרוב ועוד משהו, אבל יש כל כך הרבה משהו עם על הפרק תפוך חמסה בלי הגנרה. אז בטוח נראה. אף שתמשיך כך, כמו שנקרא. יאללה, אינשאללה, בעזרת השם. אוהבים אותך באמת מלא. תודה, תודה, אוהב מאוד, תודה. ביי. ביי ביי. ביי ביי. אין על בן. בן סולטן. וואו, באמת הוא קסם, באמת, אני ממש אוהב אותו. מזהה גם בעוד, תקשיב, אולי נשמע בול כמו סטילה. נכון, כשאחרי שאמרת הבנתי כשהוא נשמע. בול אבל, לא, בהתחלה חשבתי אורי ביטון, ואז חשבתי סטילה, ואז חשבתי ביפ, בדיוק ככה. וואו, אני באמת מת עליו, אבל את לא מבינה כמה אני חופר לו כל פעם שהוא מעלה משהו בפרטי. הוא מהמם, כי הוא מהמם, הוא באמת בחור מהמם. אני באמת, אני יפה, הוא באמת כישרון כזה. צ'ארמר, הוא צ'ארמר. כן, חד משמעית. כמה הוא? הוא השתחרר השנה. 21? אני, תקשיב, אני כבר לא קטן, אני כבר קשישה פלג. אין עליו, באמת, אני מאחל רק שיצליח. הוא ואחותו. הוא ואחותו. ולתפקיד משותף, ככה אפילו גם עם אור שפייצר. נשמח ברמות. נשמח ברמות. טוב, פלג. היה כיף. באמת פרק מעניין היה לנו. בזכות החידון שלי. מהפייבוריטים עליי. בזכות החידון שלי ובזכות בן סולטן. ובזכות נוכחותי. כן. נגיד. נכון. טוב, אז אני אפגש פה שוב בשבוע הבא. בעזרת השם, בלי נדר אם אני לא אטוס לחול. אמן. סוף שבוע. היי. סתם לא, אין משהו על הפרק. יופי. אני צריך לעשות לך כרגע, הרי לפני, אני צריך להגיד לך, אני לא יודע לאיפה אתה עשה, אני צריך לשאול שאלות ולנחש. לא, לא, שבוע הבא, אח שלי, יש לו תחינה, אח שלי מתחתן. אח שלי מתחתן. אתה מוזמן לחתונה, אתה יודע. יש, מתי זה בכלל? עוד נדבר על זה. אוקיי, ביי ביי. גלקסי טוק, מדברים על כוכבים. להזנה לפרקים נוספים, ייכנסו לפרוגי או האזינו בשירותי הסטרימינג השונים.